מוריס רבל עבורי הוא הגאון של המאה ה-20. הוא מלחין שאין דומה לו במורכבות ובגאונות וביכולות הקומפוזיטוריות שלו בתחום המוזיקה הטהורה. כולנו מכירים את רבל עם המנגינה הזו. הבולרו המפורסם. אבל לצד הבולרו יש כל כך הרבה יצירות גאוניות של רבל שהן פחות מפורסמות. הן אולי ידועות בצרפת וידועות לעולם של המוזיקה הקלאסית, אבל פחות לקהל הרחב, כמו דפניס וחלואה, לאור אספניול, לאנפנטה לסורטילג', ולס טוב לסנטימנטל, לוואלס, ועוד הרבה מאוד יצירות, רביעייה נפלאה, שלישיית פסנתר, סונטין, הפוון לנסיכה שהלכה לעולמה, המרלואה, ואני יכול להמשיך עוד ועוד. גספר דה לנואי, שבעיניי זאת היצירה, לפסנתר סולו. ואם אני צריך לתת מיקום ליצירה ושם, ליצירה הראשונה, יצירה שהיא הקנון שדרכו רבל לשיגר לעולם את אומנותו, האופוס אחד של רבל, זאת יצירה קטנה גדולה לפסנתר, יצירה בת פרק אחד, בערך 7 דקות של מוזיקה, שנקראת ז'דו, משחקי מים. היא אולי מושפעת מיצירה אחרת, שנכתבה עשרות שנים לפניה. יצירה של פרנץ ליסט, שנקראת ז'דו על הווילה דסטה, משחקי מים בווילה דסטה, לא רחוק מרומא. למי שמכיר עד היום אפשר לראות שם את המזרקות הנפלאות. ורבל כותב פשוט יצירה בשם ז'דו, וביצירה הזאת הוא אפשר לומר, ב7 דקות של מוזיקה, הוא מסכם להערכתי 1500 שנה של מוזיקה. זאת אומרת, אין כמעט טכניקה קומפוזיטורית, מהמדריגלים, מהאורגנומים העתיקים והקנטוס פירמוס העתיק, דרך כל ההתפתחות של המוזיקה, כולל של המאה ה-19, ועם הרבה מאוד מחשבות על המאה ה-20, הכל נכנס בתוך היצירה הזו, בטכניקות שהן פשוט מעוררות השתאות במורכבות שלהן. מוריס רבל היה בסך הכל בן 25 כשהוא כתב את היצירה הזאת, אבל היצירה הזאת גם הביאה לו פרסום ופרס שהוא רצה, ומשם הוא התפתח להרבה מאוד כיוונים מאוד מאוד מעניינים. אבל היצירה הזאת עבורי נשארה כסוג של מעין תנך מודרני של הפסנתר, של ספרות הפסנתר. מה אין שם? יש שם אפילו דודקפוניה, אבל יש שם גם מולטיפוניקס והרמוניה משולשת, מורכבת, ופונקציות מטורפות, ואקורדים של 7 ו-8 צלילים, ובכלל מחשבות חדשות על אקורדיקה, ומולטי ריתמוס, והכל, הכל נמצא שם. רק ניקח מקום כזה. רק לנתח את ההרמוניות המטורפות האלה. שנים יותר מאוחר, הג'אזיסטים ייקחו את הסוג הזה של ההרמוניות ובצורה מאוד אינטואיטיבית ייצרו לנו יצירות ג'אז. אבל המוזיקה הזאת היא מוזיקה מאוד מאוד מוכתבת, מאוד אינטלקטואלית. לכל צליל שרבל כתב יש משמעות אדירה. יש שם גם כל מיני המצאות כאלה, כמו הפסאז' הזה, שגם הדבר הזה נקרא פוליטונליות. יש לנו מצד אחד הרמוניה כזאת, והרמוניה כזאת, שבעצם אין קשר ביניהן, ושתיהן ביחד. רק להראות על ההשפעה של היצירה הזאת, על יצירה אחרת שנכתבה 12 שנה באותה עיר, כן, בפריז, על ידי איגור סטרווינסקי ב-1912, היצירה פטרושקה. אז ההרמוניה הזאת היא ממש פלגיאט ממה שרבל כתב כל כך הרבה שנים קודם. אז הנה גבירותיי ורבותיי, היצירה, יצירת המופת של מוריס רבל, משחקי מים, הפסנתר יהפוך עכשיו ל1000 מזרקות. כל האפשרויות של הכלי הזה שנקרא פסנתר, והפעם בניגוד ליצירות שניגנתי לכם של באך או של סקרלטי, היצירה הזאת באמת כתובה לסוג הזה של הפסנתר, ולכן כל היופי שבו וכל הניואנסים שיכולים לצאת מהכלי הזה באים לידי ביטוי ביצירת המופת, משחקי מים של רבל. Thank you.